בוא נתחיל. יניב, אתה נוגע כזה. אנחנו מתחילים. הוא הולך בלי ידיים, אתה רוצה לראות? הוא הולך בלי ידיים. אבל לא הולכת, אין לו רגליים. אז איך הוא הולך? הגינה שלנו, הגינה שלנו. טלוויזיה, שולח על גינות. וואו, מי? אנחנו הולכים לפינת חיים. יודעת שזה מהסוג שמחזיק אז מה? למה אני אומרת? אומרת כל העבודה. אני אביא אותו. אני אביא אותו בכלי. אביא אותו בכלי. שהוא לא למות. לא, שהוא לא יברח איתך. הוא לא יברח. ראית איזה שיח הנאצי? יכול יזריע שם, אני הולכת לשכנע את ימי מה לשחק? פאנקי. באים דקים. הנה בוא.
לי סוסי לבן. בסדר. בסדר. אני מביא אותה עם זה. הנה, גלעדי, בוא תלטף. בוא תשים אותו. גם את זה אחר כך את הלבן. שימי אותו בגלל. אבל זה לא פוחדת גדול. יאללה, לי זה התחיל. לעלות? אתה רוצה לשים אותך על הסוס הלבן? לא, הוא לוקח לי. רוצה לשבת? אני רוצה את החמור. מה זה החמור? קטן, איפה סוס קטן? הנה יפתח למעלה. קטן. חמור? לא, זה לא חמור. גלעדי, רוצה גם לשבת? אני רוצה לשבת על הקטן. אסור. נביא אותה ככה. אני נביא אותו. אי אפשר להביא אותו. הנה יפתח על הסוס. גלעד, רוצה גם? הנה, מי לא פוחד? תקחי אותו. לבן? לא, לך אליה, לך אליה. רק על הלבן. בוא, גלעד. בסדר? מחר יקנה לי את העוקף. והוא יקנה לי את עכבר. עכבר מצחיק. יאכלו לו את הזנב. לא. אני אקח את המיטה. אתה רוצה לקחת את העוקף? לא, אני אוטף אותו. אני רוצה לאוטף את העוקף. בואו נראה מה יש כאן. כן. אפשר להחזיק אותו? לא חושב. אתה רוצה? עכבר. אפשר. יניב, תביא רגע, תמצוא רגע. יניב, תמצוא רגע לכאן. אני